תודה שחזרתם אלינו, רב סרן יוני שטבון, רב סרן במילואים שנמצא איתנו כאן באולפן, כפי שתיארנו קודם, לחם בבינג'בל, איבד כמה מחבריו בקרב הארור ההוא. עכשיו הוא מארגן עצרת תמיכה למען הלוחמים שנמצאים עכשיו ברצועת עזה ותושבי הדרום. ואולי באמת הסיבה שהביאה אותך לארגן את העניין הזה, זה החשיבות של המורל. וכאן גם נעוץ ההבדל בין מה שהיה בבינג'בל לבין מה שקורה עכשיו בעזה. אפקט שונה לגמרי. טוב, כמו ראשית, העצרת עצמה היא מאורגנת על ידי מספר אנשים, זה לא רק אני וחבר'ה שבאו מתוך העולם הצבאי, אני ארחיב על זה בהמשך. ההבדל המשמעותי, כמי שמסתכל מהצד, והיה לוחם במלחמה הקודמת ופקד ועכשיו אזרח, לדעתי התחושה היום שהלוחמים שהולכים היום לחזית וצועדים קדימה בתוך רצועת עזה, יש היום אווירה חיובית של תמיכה מהעם. וזה משפיע. וזה משפיע. זה משפיע מורית. אני אשווה את זה למלחמה הקודמת בהקשר שלי, שלנו בגולן ובגדוד 51 בקרב בבינג'בל. אני זוכר את סיום הקרב, אחרי שיש לנו 8 הרוגים, 24 פצועים, לחימה היא קשת, אבל שאנחנו בדרך חזרה לגבול, יש תחושה של עוצמה, סך הכל לחימה. זה מה שאנחנו פוגשים בפעם הראשונה תחת אש. כן. ראינו את חיזבאללה נסוג. אנחנו היה כואב מאוד על החברים וההרוגים, אבל חשנו עוצמה, חשנו ששלחו אותנו למשימה לאומית חשובה. ואני זוכר את התחושות, עם כל הכאב, אתה מרגיש שעשית משהו מסוים. ואז אתה פותח עיתון ושחור בעיניים. זה יותר מזה, כל הלחימה עצמה התנהלה בצורה של הרבה הפוגות. אנחנו מגיעים ל-24 שעות של הפוגה בעכו, וחיילים פותחים עיתונים. ושם יש כותרות שזועקות. למה החיילים עשו שם, או מטווח הברווזים בבינג'בל, או דברים כאלה. ושאתה פותח עיתון כזה, ואתה לפני דקה היית בלחימה, אתה בטוח שאתה נמצא בחזית עם ישראל וכולם אחוריך, ופתאום אתה קולט שהשיח הציבורי הוא אחרת. לחזור חזרה לקרבות ולדבר עם הלוחמים שוב פעם, להבין שאתם עושים את הדבר החשוב ביותר, זה לא פשוט. היום, בלחימה בעזה, תחושה לדעתי אחרת, והיא צריכה להישמר ככה. אז תכף אנחנו גם, כדי באמת לחזק את התחושה הזו, נוסיף פרטים על העצרת, אבל בוא תרשו לנו קודם לפנות לניר דבורי. ניר, אתה איתנו? כן, אני איתכם. יש לך דברים חדשים בכל קשור לפעילות צהל, עכשיו עוד הפגזות ברצועה? כן, יש תקיפה של חיל האוויר, אבל זה קורה לאורך כל השעות האחרונות. הסיוע גם לקוחות נלחמים. גם תקיפה של בתי פעילים וגם תקיפה של מחסנים של נשק, של אמצעי הלחימה. אז זה נמשך כל הזמן, ואחת באמת קורית לפני זמן קצר. רק נעדכן שהזעקה שנשמעה באזור גדרה, מדובר ממה שאנחנו מבינים בנפילה בשטח פתוח, ללא נפגעים. ואתה רואה שגם הירי מתחדש הבוקר לשטח ישראל. אנחנו רואים עכשיו תמונות מעזה בשידור חי, ניר. קודם ראינו תמרות אשן. עכשיו קצת פחות. כן, בדיוק מה שדיווחנו עליו הרגע. המשך הפעילות של חיל האוויר לאורך כל שעות היממה. התקיפה הזו גם של מנהרות באזור רפיח מוקדם יותר, וגם עכשיו בעיר עזה עצמה, זה נמשך. תודה רבה, אנחנו עושים לעזור לך. יוני, כן, בוא תן לנו קצת פרטים שנדע עצרת התמיכה הזו, איפה, היכן. כן, אני רוצה להשלים את דברים בפעם הקודמת. צריך להבין שלוחם וחייל שנמצא בחזית ויודע שעם שלם מאחוריו, גם אם בסוף יהיו חילוקי דעות, ויש הרבה חילוקי דעות, אבל בסוף יש פה שעת חירום, אנשים מסכנים את החיים שלהם, שיש תמיכה ציבורית, גם בשיח התקשורתי, גם בשיח הציבורי, זה עוצמה אדירה. זאת אומרת שיש נקודות, יש נקודות כאלה שבהן אסור לשאול את השאלות הקשות, צריך להיות בדיוק. מאוחדים, נכון. וצריך לעבוד ביחד, ולהשאיר את המחלוקות בצד. אבל זה בעייתי, כי גם לעוצמה הזו, לא עלול להיות מחיר של עודף ביטחון, של פזיזות, אולי דווקא יש איזשהו צורך... וככה הגענו למלחמת לבנון השנייה, ועכשיו מה שאנחנו רואים היום, ההתנהלות הנכונה יותר שאתה מדבר עליה, אולי תוצאה של מה שלמדנו... דווקא של הביקורת. בגלל הביקורת, בגלל מה שהתפתח כאן, צהל עשו כבר שנתיים בלאמן את עצמו. בגלל הדעתי צריך להבדיל בין שתי מציאויות. המציאות האחת היא שיש חיילים בלחימה, ותושבי הדרום נמצאים תחת אש ממש כפשוטו. זה זמן שהוא זמן חירום, זאת אומרת צריך לדעת איך אומרים את הדברים וצריך לדעת שצריך להיות אמירה מאוחדת. יש זמן גם לביקורות, ואני לא נגד ביקורות, הזמן כיום זה זמן אחר. כלוחם שחווה את התחושות האלה, שאני יודע שמאחורה, אתה מסתכל אחורה ואתה יודע,
יש עם שאומר, חבר'ה, אנחנו איתך, אנחנו מאחוריך. המדינה איתך, מקבלי החלטות איתך, זה משהו אחר. צריך להאמין בצדקת הדרך כדי להילחם טוב יותר. בדיוק, זה מוסיף, זה חשוב, צריך להאמין שזה... אז זה השפיע לכם כלוחמים? בצורה חד משמעית, אמרתי את זה גם מקודם. מה, זה פגע לכם במוטיבציה? מוטיבציה בחטיבת גולני ובכלל בצבא יש תמיד, אבל זה עלול, וזה במקרים מסוימים, במקרים פרטיים, שהיינו צריכים להתמודד עם חיילים, שמקבלים טלפון מההורים, ששומעים בתקשורת, או ב... טוב, עכשיו נקחו להם את הסלולריים כבר בכניסה, רק לפני שאנחנו מסיימים, לפני שאנחנו מסיימים, איכן העצרת, מתי? טוב, אז העצרת היום היא ביום היום, בשעה 7, ברחבת מוזיאון תל אביב, בית אריאלה. העצרת, הזדהות ותמיכה בחיילי צה"ל ותושבי הדרום. אתה נראה בזה שגם הפוליטית. יהיו מפגינים משמאל שיפגינו ממול? אנחנו לא, משתדלים שלא לא להסתכל על הכיוון הזה, כי בסוף יש פה אמירה אחת שאנחנו מאוחדים ומחזקים את צה"ל והדרום. אוקיי. תודה רבה, יוני שטבון. תודה שהצטרפת.